שלום לכולם, אני איתי מקפל מ-TG Spot, והיום אנחנו בסקירת שטח למכשיר האייפון 4. כפי שניתן לשים לב, המכשיר שונה לחלוטין מהדור הקודם, אייפון 3GS. הוא מעוצב יותר, נראה נקי יותר, מצופה זכוכית בשני צדדיו, וגם מסך איכותי יותר. מאחור נוסף פלאש לד לצד המצלמה. וכמובן שינויים חומרתיים, כמו מעבד ה-1 ג'יגה A4, אותו ה-1 שיש באייפד, ושינוי המהותי כמובן זה הגוף, שהגוף בעצם הוא האנטנה של כל הקישוריות 3G ו-Wi-Fi. כרגע נדליק אותו, נפתח את המכשיר וניכנס למערכת. תחילה נראה לכם את המולטיטאסקינג, שזה השינוי המהותי של מערכת הפעלה iOS 4. כפי שאתם רואים, ניתן לעבור בקלות בין החלונות, בין האפליקציות השונות. מעט מוגבל המולטיטאסקינג, אבל הוא עובד סך הכל יפה. נגן המוזיקה זו האפליקציה שיכולה לפעול ברקע, יש לה בר קטן בתחתית. דבר נוסף שניתן לעשות זה בעצם לנעול את התצוגה של המסך. ברגע שלוחצים על הכפתור, התצוגה, שימו לב שהיא פשוט לא תזוז. דבר נחמד ונוח. פיצ'ר נחמד נוסף זה התיקיות, אתם יכולים לקבץ מספר אייקונים תחת תיקייה אחת, כפי שאתם רואים. לבצע זאת זה מאוד מאוד פשוט, גוררים את האייקון לאייקון אחר, והוא פשוט נכנס לתיקייה, קובעים שם לתיקייה, איזה שם שתרצו, וזה הכל, פשוט גוררים מאחד לשני, ניתן לקבוע את השם בצורה פשוטה, עברית או אנגלית, איך שתרצו, שומרים, וזה הכל. כעת נעבור למצלמה. החידוש העיקרי במצלמה זה השיחות וידאו. נלחץ על האייקון למעלה. ישר בעצם ראינו שהמצלמה הקדמית התחלפה, ואז נוכל לעשות בעצם בצורה כזאת שיחות וידאו. וכמובן מאחור זה הפלאש לד שניתן להדליק אותו ולהשתמש בו בעת הצורך. ביצענו צילום מסך של המכשיר, רצינו להראות לכם בעצם אפליקציה שהותאמה ל-iOS 4 לעומת אפליקציה שלו. אתם יכולים לראות את השזם מצד ימין ואת הפייסבוק מצד שמאל. אם נגדיל תראו שבעצם השזם לא הותאמה, ולכן התמונה שלה מפוקסלת לעומת הפייסבוק שכן, כך שהרזולוציה השתפרה פלאים. ודבר אחרון שאני רוצה להראות לכם זה השינוי הרקעים. מעתה ניתן לבחור רקע איזה שתרצו בצורה פשוטה למדי, או מרשימת תמונות או מתמונות שאתם צילמתם. ניתן להגדיר את הרקע או כתמונה למצב נעילה או מסך הבית או גם וגם בצורה מאוד פשוטה. נבחר כרגע את התמונה, וכפי שאתם יכולים לראות ברקע כבר יש לנו את מסך הבית, אך ורק במסך הבית ולא בעת הנעילה כפי שבחרנו. עד כאן סקירת השטח למכשיר האייפון 4. אנחנו מקווים לראות את המכשיר בישראל כבר בקרוב, וגם אצלנו ביד שנוכל לעשות סקירה מקיפה יותר. אל תשכחו להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, facebook.com/tgspot, או לאתר שלנו ולכתוב תגובות. אנחנו כאן בשבילכם, תודה שצפיתם, להתראות.